איזו מנה את מכינה? האמת היא שאני מתלבטת בין 3 מנות ממש טעימות. למה, מה את מכינה? באמת? יש לך 3 מנות? כי לי יש מתכון של מנה ממש מיוחדת של איזה טבח ממש ידוע שקוראים לו קוקי. יופי לך. אז אני אשאיר אותך פה עם המנת קוקי שלך, ואני אלך להכין את המנה שלי. טוטלוקי. ביי ביי, אני אתחיל להכין. איך לחדווה הזאת יש מתכון ל3 מנות מעולות, ולי אין אפילו מתכון אחד. איך זה יכול להיות? אוי לי ואבוי לי. סתם כבר מכינה מנה, ואני אפילו לא יודעת מה להכין.